טוב, ברוכים הבאים לערוץ החדש שלי, שמי אמיר. הערוץ נקרא Dad's Home Studio, באולפן של אבא, האולפן הביתי של אבא. מטרת הערוץ היא בעיקר לפנות לקהל, לאו דווקא לאבות, אבל המשמעות היא מתחת לפנות לקהל עסוק. הכוונה היא שהוא כבר לא פנוי ברוב שעות היממה להתעסק, אבל שלא יובן מזה שהעיסוק בתחום המיקסינג והמוזיקה בכלל הוא בגדר תחביב, אלא הוא תחום עיסוק לכל דבר, פשוט שהזמן הפנוי שלנו מועט. הכוונה שאנחנו נדרשים לנצל את השעה, השעתיים הפנויות היחידות שיש לנו במשך היום בחוכמה. אז בגדול אני אעסוק בנושאים הקשורים למיקס, הפקה, באולפן הביתי, דגש על האולפן הביתי. כל המיקסינג שאני עורך כרגע נעשים בתוך הקופסה, זאת אומרת עם פלאגינים, אין לי שום דבר ברזלי בחוץ, לא כרגע לפחות, אין לי ממירים ואין לי פריאמפים וקומפרסורים, הכל אני עושה בעזרת פלאגינים של Waves, SPL והרבה פלאגינים מקוריים בתוך Cubase, מתוך הבנה שלא חייב את הפלאגינים בשמות הכי גדולים בשביל להגיע למיקס בתוצאות טובות. אני לא מתיימר זאת אומרת, לתת מיקס ברמה אולפנית, אני בסך הכל מנסה להביא את השיר לאיזשהו רף מיקס ברמה גבוהה, שיכול לשמש כל הרכב כאיזשהו שיר יחצון, להעלות אותו לאינטרנט, לקבל את התוצר ברמה הכי גבוהה שניתן להוציא מאולפן ביתי, כי אני לא מאמין שיש תחליף לאולפנים גדולים. בכל מקרה, אז כמו שאמרנו בקצרה, הערוץ פונה באמת לקהל העסוק. אני אשתדל לתת טיפים מאוד ענייניים, מאוד קצרים, שתוכלו לקחת וליישם במיקסים שלכם. וזהו, אז בואו נתחיל. טוב, אז זה השיעור הראשון שלנו, היום הוא יהיה בהיבט ההפקתי, משהו שכדאי לעשות גם בשלב המיקס. אף אחד לא אומר שמיקסינג זה בהכרח רק EQ וקומפרסיה ואפקטים ויצירת ממד וכו', אלא יש לכם גם את הפן ההפקתי, אתם יכולים להוריד קטעים מסוימים מהשיר, אתם יכולים להגביר, להעצים, אתם שולטים בכל הריינג'ינג של השיר. יש לכם את הזכות, יש לכם את הכלים, ולפעמים אפילו זה לא כי אתם רוצים לעשות את זה, לפעמים אתם גם חייבים לעשות את זה בשלב המיקס, אבל זה דברים שאני אדבר בהמשך. היום השיעור שלי הוא בעיקר בנושא של העצמת הרגש. לפני הכל אני רק אדגיש שזה לא שיר שכתבתי, לא שיר שהקלטתי, מדובר בטרקים שהוקלטו באולפן מקצועי בנשוויל, זה שיר מארצות הברית. אני מקבל את הטרקים אחת לחודש מאתר שנקרא דולינג מיקסס, שאני רשום אליו, אני מאוד ממליץ עליו. אני חושב שכשאנחנו מאוד מוגבלים בזמן, ואנחנו רוצים ללמוד למקסס, אז כדאי מאוד שיהיה לנו איזשהו מקור שיספק לנו טרקים באיכות גבוהה, אולפנית, ואנחנו נוכל להשתפשף עליהם וליישם עקרונות מיקסים שאנחנו לומדים, אם זה באינטרנט, ספרים וכו'. אל תתעסקו בהקלטות, שאתם מקדישים לעצמכם את הזמן הפנוי ביום או יומיים בשבוע ללמוד מיקס וליישם טכניקות, תעבדו על טרקים קיימים. או אם הקלטתם פעם שיר, תעבדו עליו. אבל שוב, ההמלצה שלי, בשביל לקצר את התהליכים, קבלו שיר מאלף עד תף ותעבדו עליו. רק ככה באמת תוכלו לנצל את הזמן שלכם בצורה מקסימלית וליישם את עקרונות המיקס שלמדתם במשך השבוע, החודש, בצורה האולטימטיבית. אז בסוף הקטע אני אראה את האתר, ואני גם אתן כמה מילים על מי שעומד מאחוריו. בכל אופן, היום, כמו שאמרתי, הכוח הפקתי בידכם. אתם לא רק אחראים על פינוי תדרים וכו', אתם ממש יכולים ליצור דרמה בתוך השיר. טוב, אז הטכניקה באמת להעצים רגש היא הגברת הווליום. אני אדגים את זה במעבר שבין הברידג' לבית השלישי, שהוא הבית לפני הסוף. בדרך כלל השיר נבנה, זה שיר בלאדי פופי כזה, קאנטרי, טיפוסי, אין פה, זה לא פרוג מטל, אין פה שינויי משקלים וכו', זה שיר טיפוסי שהוא בנוי בצורה כזאת שלקראת הסוף
העוצמה מתגברת, השיר מקבל את הכוח שלו להעביר את התחושה ואת הרגש למאזין. אז אני לוקח את החלק הזה, שהוא הברידג' המעבר לסוף השיר, אני רוצה ליצור משהו גרנדיוזי. ואני בחרתי לעשות את זה על ידי אוטומציה של ווליום בפסנתר, הנה, ובגיטרות החשמליות, הנה. יש לנו פה אוטומציות פשוטות מאוד של ווליום, שבסך הכל מעלות, אם זה הווליום הקבוע, מעלות את הווליום בקטע הזה. כמו שאתם רואים, הוא בין סוף הברידג', סוף הגשר, לקראת הבית השלישי. הכלים שמצאתי לנכון להגביר, הם הכלים שיש להם איזשהו ליין מסוים, ייחודי, שונה מהאקורדים הבסיסיים של השיר. זה מין ריף כזה מסוים שמוביל אותנו, ולכן בחרתי להגביר אותו. הוא בא לידי ביטוי בעיקר בכלים האלה, הפסנתר והגיטרות. אנחנו נשמע את זה בשלב ראשון בלי האוטומציה. אחרי זה אני אשמיע לכם את זה עם האוטומציה. ואתם תוכלו לשפוט לבד ולראות שהתיאוריה שלי כנראה שהיא נכונה. האוטומציה מוסיפה המון למעבר. אז בואו נשמע בערך מפה, מתחילת הברידג'. האוטומציות אני אצביע שהן מגיעות. עכשיו זה בלי אוטומציות. אז שמענו למעשה בלי האוטומציה. שמתם לב שיש פה איזשהו ליין מיוחד של הגיטרה, טה-נה-נה, שעולה כביכול לקראת המעבר. גם בפסנתר זה ליין שהולך אחד עם השני. עכשיו בואו נשמע את זה עם האוטומציות. ותשפטו לבד, תוכלו גם לחזור אחורה לשים לב. אני חושב שזה הרבה יותר מעצים בצורה הזאת. אז יצרנו פה למעשה איזשהו גבר של ווליום, העצמת התחושה, הרבה יותר מרגש. הבית השלישי מגיע בבום, אני מקבל צמרמורת. בכל אופן, זה הקטע להיום. אני מציע לכם לפני כל מיקס, תמצאו את הקטע שלדעתכם יכול להביא איזושהי העצמה בתחושה שהמאזין מקבל, תמצאו אותו בתוך השיר. הוא בדרך כלל בא לפני סוף השיר, שם תדאגו, דחוף איזושהי אוטומציה עם ווליום, אתם תעבירו את המסר בצורה הרבה יותר ברורה. מהר לפני שאנחנו עוברים הלאה, אני רק רוצה להראות לכם את האתר שדיברתי עליו. אני מאוד ממליץ לכם לבדוק. האתר הזה עוזר לי המון בלימוד, בזכות בעיקר שאני מקבל טרקים באיכות אולפנית, ואני יכול לעבוד עליהם. בסופו של דבר אני אולפן ביתי, אני בחיים לא אוכל להגיע לאיכויות האלה, לפחות לא בסטאפ הנוכחי שלי. אז זה האתר, duelingmixes.com, מנהלים אותו ג'ו גילדר וגרם קוקרן, שניהם אישיות מאוד בולטות ביוטיוב. הנה הם, מציע לכם גם לחפש אותם ביוטיוב, יש להם טיפים מאוד מאוד פשוטים. מקווה שנהנתם, השיעור הבא יהיה הרבה יותר מסודר, זה היה יותר מין שפשוף כזה, וזהו. אם יש לכם בקשות מיוחדות לנושאים מסוימים, אני באמת אנסה לדבר בצורה הכי מופשטת שאפשר, אני לא אסבן אתכם בתיאוריות מסובכות, אני מבטיח לכם שתהנו.
תוכלו לרשום לי ב-dadshomestudio@gmail.com או ביוטיוב, וזהו. אני מקווה שנהנתם ונתראה בשבוע הבא.